היי, עומר, שמועה נכונה, אתה מתגייס. אח שלי, מלך אחד. חיים שלי, חבר הכי טוב שאני רוצה לקרוא לך גיוס קל. דבר מתוק וחמוד ויפה ומוכשר ומוצלח וחכם ומצחיק ובלתי נסבל שכמוך, אתה מתגייס! לא! אני לא מאמינה שאתה מתגייס בהצלחה ענקית בגיוס, אני בטוחה שיהיה מדהים. אני מאחלת לך גיוס קל, שיהיה לך טוב, שיהיה לך שמח, שכל החיילות יתאהבו בך, בעצם לא יש לך חברה, אבל אני בטוחה שזה יקרה. כמה יופי, כמה יופי בפרי בך, כמה יופי. שפשוף קל ונעים, אני אוהבת אותך מלא. נשיקות ואני כבר מתגעגעת. אוהב אותך. נשיקות, אוהבת אותך המון.